Говорим анафну макшихи макшана. Беседа говорим, уханим? Уханим? Нет, вон отхей. Окей, ешь звук, коль, ешь коль, а коль ешь. Беседа. Аз хелик ахарон де айом, зе бдикат, עד כמה המשתנים מקרים שאנחנו מייצרים הם טובים. כי אפשר לייצר, נכון? אפשר לעשות הרבה דברים, אבל כמו שבאוניברסיטה, נכון? אתם לא רק לומדים. בסוף כל סמסטר יש מבחן. כי זה חשוב. אי אפשר רק ללמוד, נכון? ככה כולם היינו לומדים, נכון? לומדים, לומדים וזהו. אבל צריך מתישהו, בכל מקרה צריך לבדוק גם כמו, איך אתם למדתם ואיך לימדו אתכם. זה חשוב, כי אחרת אי אפשר לדעת מה יצא. אז גם כאן, אם אנחנו מייצרים משתנים מקרים, אנחנו רוצים לדעת מה האיכות שלהם, האם זה בכלל מה שאנחנו היינו רוצים. דרך הכי פשוטה, וברוב מקרים מומלץ להתחיל ממנה, פשוט, אם זה משתנה מקרי יחסית מוכר, וזה, אתם יכולים לצייר את האינסטגרמה. אתם, נגיד, אתם עשיתם איזשהו משתנה מקרי, גרלתם, יודעים להגריל אותו, יצרתם קוד עבורו, תייצרו בעצרתו, בעצרת קוד שלכם, הרבה משתנים מקרים, ותסתכלו באינסטגרמה. האם בכלל זה דומה לאינסטגרמה על פונקציה צפיפות אמיתית? אם זה דומה או כמעט דומה, זה סימן טוב. זה לא אומר שזה ב-100%, אין טעות, אבל זה סימן טוב. אבל אם אתם מייצרים משתנה מקרי נורמלי, ובאינסטגרמה אתם רואים, לא יודע, משהו שהוא הפוך מנורמלי, okay. אז כנראה יש טעות. כמעט בטוח יש טעות, נכון? ואז צריך לחפש. הדרך אחת זה פשוט לעשות ויזואליזציה. אבל זה לא תמיד אפשרי. אם יש כאן משתנה מקרי חד-מימדי, אז כן, אפשר לעשות תמונה, ציור של צפיפות ולהסתכל. כמובן, אם אנחנו מדברים על משהו, וקטור מקרי 5-מימדי, 10-מימדי, אתם לא יכולים לצייר אותו. אז ויזואליזציה לא תעזור. כמו שאמרנו, לא מספיק רק לייצר משתנה מקרי, אנחנו נרצה מדי פעם גם לבדוק שמה שעשינו זה טוב. תשמעו, בעיקר היום זה פחות חשוב, כי אנחנו, אתם, אנחנו משתמשים בפונקציה שנותנת לנו משתנים מקרים מהתפלגות אחידה, נכון? מישהו כבר בדק אותה המון זמן, הרבה פעמים, אנחנו סוחקים עליהם. אנחנו מקווים שהם לא עשו טעות. אבל ברמת עיקרון איך עושים בדיקות? אז על זה אנחנו נדבר עכשיו, בסדר? ברמת עיקרון בחיים אמיתיים אתם לא תצטרכו לעשות הרבה בדיקות. כי מישהו כבר בדק אוניפורמי, ואנחנו רק משתמשים באוניפורמי שלהם, נכון? ככה למדנו. אבל בכל מקרה, איך עושים בדיקות? ומה בודקים? אם אנחנו מייצרים סדרה של משתנים מקרים בלתי תלויים, אז היינו רוצים שהם יהיו באמת בלתי תלויים, נכון? אם אנחנו מייצרים דברים בלתי תלויים, אנחנו רוצים שאין ביניהם תלות. כי אם יש תלות, זה לא בלתי תלוי, אז זה לא טוב. וגם כמובן היינו רוצים לבדוק שמשתנים שלנו באים מהתפלגות רצויה. אז שהם בלתי תלויים וגם באים מהתפלגות רצויה. אוקיי, אז על זה אנחנו קצת נדבר, חברים, גם זה, אפשר לעשות איזה קורס שלם. כל שיעור שלנו זה קורס שלם, אפשר לעשות מזה קורס שלם. גם כל הבדיקות על טסטים סטטיסטיים, חצי קורס בטוח אפשר ללמוד, אנחנו לומדים קצת, בסדר, כי זה קורס, עדיין זה קורס מבוא, שקורס שלנו עדיין מבוא. בסדר? אז אנחנו נכיר כמה שיטות סטטיסטיות, כמה טסטים סטטיסטיים, וגם כמה טסטים ויזואליים. ואם אתם רוצים לדעת יותר,
או מתישהו תרצו לדעת או תצטרכו לדעת יותר, לוקחים ספרים וקוראים. אז קודם כל, מבחנים סטטיסטיים לעזרתנו, כולם עשיתם עסקה, נכון? או שעכשיו עשיתם כבר, נכון? אז כמו שלמדתם בעסקה, אפשר לעשות השערת אפס, שדאטה שלנו באה מהתפלגות רצויה, השערה אחת שהוא בא לא מהתפלגות רצויה, להגדיר סטטיסטי של טסט, ולבדוק מה p-value. אם הוא קטן, אז נדחה מסף מסוים, אם הוא לא קטן מסף מסוים, לא נדחה. זאת הדרך המקובלת, אחת הדרכים המקובלות. בסדר? השאלה כאן איזה טסטים? אז כאן יש מספר טסטים. אז מבחני היטב, טיפ התאמה, גודנס ופיט. אז אנחנו נלמד כמה מהם, אנחנו נלמד, נעבור על חי בריבוע וקלמגורוב סמירני. בסדר? אוקיי. אז קודם כל, מה הרעיון? איך אנחנו נבדוק שתצפיות שלנו באים מהתפלגות רצויה? הדרך הפשוטה... מה אתה אומר? מסתברת זה קלמגורוב סמירני. כן, כן. הדרך אחת, תסתכלו חברים, היא די אינטואיטיבית. אנחנו ניקח קטע, נחלק אותו, כל התחום זה יכול להיות ממינוס אינסוף עד אינסוף, או קטע שיש לנו, נחלק אותו לתתי תחומים, לתתי קטעים, ונספור כמה התצפיות נפלו בכל תת אינטרוול. זה מה שנקרא observation, תצפיות, זה מה שקיבלנו. עכשיו אנחנו יודעים גם לשערך כמה תצפיות אמורים להיות כאן בממוצע, תוחלת. אם אנחנו יודעים שיש לנו התפלגות נורמלית או התפלגות אחרת, אנחנו יכולים לחשב מהי תוחלת מספר תצפיות כאן, מהי תוחלת מספר תצפיות כאן, מהי תוחלת מספר תצפיות כאן וכאן. ואז מה אנחנו נרצה לבדוק? האם מה שראינו שונה בהרבה ממה שאמורים לראות, נכון? האם מה שראינו שונה בהרבה מתוחלת מה שאמור להיות כאן? וצריך לבדוק עבור כל קטע. אם זה ישנה מאוד, אז מה המסקנה? כנראה שזה נדחה, כנראה ההתפלגות היא לא אותה התפלגות שהיינו רוצים. אבל כמו מה שאמרתי, זה לא מספרי, נכון? אנחנו צריכים לכמת את זה. אז כדי לכמת את זה אנחנו מגירים סטטיסטי, פונקציה של מדגם. אנחנו מחשבים פונקציה של המדגם, מקבלים מספר. אז אם המספר הזה יותר מדי גדול, דוחים H0, דוחים השערה שהתצפיות שלנו באים מהתפלגות נתונה. ואם הסטטיסטי הזה קטן, לא דוחים. אבל השאלה כמה זה קטן או גדול. יפה מאוד, אנשים חכמים הוכיחו שהסטטיסטי הזה יש לו איזושהי התפלגות, כי בריבוע, טי, פישר, כל מיני, ואז לפי טבלת התפלגות אנחנו יודעים לדחות או לא לדחות, אנחנו נראה מה פי בעלי, אם הוא קטן או גדול מסף מסף, בסדר, זה הרעיון, אוקיי, אז באופן יותר פורמלי אתם תראו את זה עכשיו. אוקיי, אז רעיון של הקישה, אנחנו נשווה בין מספר תצפיות בכל תת קטע, לערך תיאורטי של תוחלת מספר תצפיות שאנחנו צריכים כאן לראות, מצפים כאן לראות. אז אנחנו נשווה ערך שאנחנו קיבלנו מול התוחלת של מספר האיברים שאמורים להיות בכל תצפיות. הנה הדגמה. זה סתם הדגמה, זה לא קשור למספרים. עוד מעט יהיו לנו הדגמה אמיתית, זה סתם. נגיד יש לנו קטעים הבאים. קטע בין 0 ל-10, בין 10 ל-20 ו-20 ל-30, וקיבלנו אמפירי, זה מה שקיבלנו, שבקטע ראשון יש תצפית אחת, בקטע שני יש תצפית שתיים שתי תצפיות, ובקטע אחרון 28. זה מה שהתקבל. ונגיד ההשערה שלנו שזה בא מהתפלגות אחידה. אז אם זה התפלגות אחידה, מה אתה אומר? תמוד 27 או ש... כאן, נכון, 27, נכון, נכון, 20, כאן 27. רואים? נכון, כאן 27, כי אחרת זה לא מסתכל. מה רשום באמצע? 10, 10, 10. בעמודה המצאת, מה אתה מותרת? מה רשום שם? תיאורטי, תיאורטי, זה לא, כן, זה יצא כפול, כן, זה R וזה 9, כן, תיאורטי. אז תסתכלו, אז תיאורטי בכל קטע אמור להיות 10, נכון? כיסה כל 30. אז אם אתם מסתכלים את זה בלי שום סטטיסטי, אתם רואים שמה שאמור לצאת, תוחלת של מספר תוצאות בכל קטע, מאוד מאוד שונה ממה שקיבלנו. פי 10 פעמים, פי 10, פי 5 פעמים, פי 2.7 פעמים. אז ככה אינטואיטיבית היינו אומרים שצריך לתקות את ההשערה, נכון? זה לא בא מהתפלגות אוניפורמית. אבל אנחנו רוצים את זה מתמטי, נכון? כי לא ברור עד כמה אפשר ככה להסתכל בלעד. אבל זה הרעיון, ברור? זה חי בריבוע? כן, כאן זה חי בריבוע. אז
כאן זה 27, נתקן, אני לא אשכח. אוקיי, אז הנה מבחן כי בריבוע. אני אראה לכם שתי גרסאות, לתצפיות בדידות ורציפות זה מאוד מאוד דומה. אז עכשיו מקרה בדיד. אז יש לנו תצפיות Y1 על Yn, ואנחנו חושבים שהם באים מהתפלגות Y, בהתפלגות Y היא בדידה, אז יש לנו ערכים מ-1 עד K, זה יכול להיות גם אינסופי, אני מראה רק שזה סופי, וההסתברות של כל ערך היא P1, P2 עד PK. והסכום של כל הסתברויות שווה ל-1, נכון? אז זה אנחנו חושבים, האם דאטה שלנו באה מהתפלגות Y. זאת השערת 0. אוקיי, השאלה האם Y, האם תצפיות באים מהתפלגות Y. אוקיי, אז זאת השערת 0, השערת H1 שזה לא בא מהתפלגות Y. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מגדירים משתנה Ni, שסופר כמה משתנים יש מכל סוג. Ni זה שווה למספר תצפיות שהערך שלהם i. בעצם כמה משתנים יש מכל סוג. כמה משתנים שווים ל-1 זה n1. כמה משתנים שווה ל-2 זה n2. כמה משתנים שווה ל-3 n3 וככה. זה observable, זה מה שקיבלנו. ועכשיו אנחנו רוצים לדעת מהי תוחלת מספר התצפיות מכל סוג. זה קל מאוד, תסתכלו חברים. אם הסתברות של סוג ראשון היא P1, וסך הכל יש לנו N תצפיות, אז מספר תצפיות מסוג ראשון זה בינומי, ותוחלת שלו N כפול P1. אז תיאורטית מסוג ראשון אמורים לקבל N כפול P1 תצפיות, ואנחנו נשווה את זה עם N1. מסוג שני אמורים לקבל בממוצע N כפול P2 תצפיות, ואנחנו נשווה את זה מול N2. מה זה נשווה? ניקח הפרש שלו. אז הטסטר שלנו, אנחנו נראה, אנחנו נרצה שהערך הזה יהיה קטן או גדול, שהערכים האלה יהיו קטנים או גדולים? קטנים. אם הם קטנים זה אומר ש... סליחה, לא קטנים, אנחנו רוצים שההפרש יהיה קטן. אם הפרש קטן זה אומר שזה קרוב לזה, נכון? וזה אומר שאין לנו די הבדלים, שזה אומר שזה כנראה זה בא מהתפלגותיים. אז אנחנו נרצה שההפרשים האלה יהיו קטנים, אבל יש לנו הרבה הפרשים. על ערך ראשון, על ערך שני, עד K, אז אנחנו נסכם פה לפרשים. יהיו הפרשים קטנים, אנחנו לא נדחה את זה, נכון? רק שצריך לנרמל אותם, אבל כן. אז בעצם, זה הסטטיסטי הסדר. זה הסטטיסטי הטסט. אנחנו נסכם על כל פריט שיש לנו, Ni מינוס Npi, expected פחות observable בריבוע, ריבוע חייבים, נכון? כי בלי ריבוע זה יכול לתת פלוס, מינוס זה יכול להצטמצם, אנחנו נחלק את זה ל-expected מאותו סוג, כאן זה חייב להיות K, כאן זה K. איפה זה? כאן זה K. K. כן, סך הכל כמה יש סוגים. סך הכל, בואו נסתכל, יש K סוגים על כל סוג. אז כאן זה K. זה סטטיסטי הטסט. אם הוא קטן, הבשורת פחות אפשרית בריבוע, נכון. אם הוא קטן, זה לטובת H0. אם הוא גדול, זה נגד H0. נכון? אם הסטטיסטי קטן, זה לטובת H0, אם הוא גדול, זה נגד H0, אבל אנחנו רוצים לכמת את זה. זה גדול איתכם. אבל גדול מסף מסוים, נכון, נכון. אז עכשיו שאלה איזה מתפלג. בסדר, זה מתפלג היא בריבוע, תחת, לא כך, תחת תנאים מסוימים, עבור... מספר תצפיות מספיק גדול זה בקירוב היברי ואנחנו כמובן נניח שהם מתקיימים בסדר? אם הם לא מתקיימים צריכים תכף תראו עכשיו כן אוקיי אז הנה השאלה מה שאתם שאלתם זה כאן אז תשימו לב זה אני כבר לא נכנס זה אולי הוכחתם בהעסקה אז תחת תנאים מסוימים T מתפלג לפחות בקירוב, כמו כי בריבוע עם כי מינוס אחת דרכות. ומה שאתם צריכים לבחור, p-value, איזה p-value, איזה בוחרים, אין פה כלל, אין פה משפט, תבחר תמיד כלל p-value כזה. או 0.5 או 0.1, תלוי גם עד כמה זה חשוב, עד כמה קריטי לא לטעות. אם אתם עושים איזשהו מחקר בפסיכולוגיה, נגיד, סתם אני אומר, כן? אפשר 0.5, 0.5 זה מקובל. אבל אם אתם אולי עושים משהו שמטוס שיכול ליפול,
אולי אתם תגידו, אני רוצה p-value יותר קטן, כי זה מאוד קריטי. בסדר, אז בדרך כלל או 0.05 או 0.01, אבל... אז ככה מתפלג t. אז מחשבים את הסטטיסטית t, ומחשבים בטבלה מה p-value. ואז לפי מה שקיבלנו, יודעים לדחות או לא. ויש לי כמה דוגמאות לעשות. בסדר, חברים? ושימו לב, עוד פעם, פעם זה היה די קשה, כי היה צריך לעשות את זה ידני. היום ברמת עיקרון עושים את זה במחשב, זה שתי שורות בפייתון, ב-R3 אולי שורות, זה מאוד, מאוד פשוט. בסדר, אבל עדיין צריך לדעת לעשות את זה. טוב. ומה יש עוד? עוד יש תנאי שבכל קבוצה יש לפחות 5. אם יש פחות מ-5, יש כל מיני כללים, אפשר לאחד אותם, לעשות משהו אחר, אנחנו כבר נשם לא ניכנס. ברמת עיקרון, שימו לב, כאן אנחנו בודקים מספרים אקראיים. אם אין לכם מספיק תצפיות, תייצרו עוד נקודות, וזהו, נכון? כאן אין בעיה עם נתונים. לפעמים יש בעיה עם דאטה, דאטה הוא יקר. אם אתם שואלים אנשים שאלות, לשאול בן אדם זה יכול לעלות 100 שקל. אז לשאול עוד בן אדם זה עוד 100 שקל. לייצר כאן מספרים אקראיים, אם אין לכם מספיק דאטה, תייצרו אותם עוד. ומה הבעיה, נכון? בדרך כלל זה בעיה. אז כאן בדרך כלל אנחנו לא נופלים בבעיות. אתם יכולים לייצר מיליון מספרים אקראיים, מיליארד. תוך שנייה, דקה. פשוט נעשה כמה דוגמאות, בסדר? אז הנה דוגמה. אז כאן אמרו לנו, תבדקו ב-p-value עם רמת ביטחון 0.05, האם התצפיות, הנה בעצם תצפיות, כן? באים מהתפלגות אחידה. זה קצת כתוב הפוך, מה שבאדום זה תצפיות, מה שבכחול זה מה שאנחנו מצפים. זה התפלגות אחידה. אז בואו נסתכל כאן. אז הנה תצפיות. סך הכל יש, אני מסביר. 50 תצפיות, 12 שווים ל-1, 15 שווים ל-2, 19 שווים ל-3, 7 שווה ל-4 ו-7 תצפיות שווים ל-5. סך הכל 50 תצפיות. שואלים אותנו, השערה שלנו, האם סביר שזה בא מהתפלגות אחידה? אתם רואים את זה כאן כתוב, אפשר לרשום אחידה. נכון? ואנחנו רוצים לבדוק את ההשערה הזו ברמת ביטחון 0.05. אוקיי, אז אם זה היה התפלגות אחידה, אז היינו מצפים שמכל סוג היה 10, נכון? יש 1, 2, 3, 5 סוגים, 5 תצפיות, 50 תצפיות, אם זה אחיד, אז זה n כפול p, 0.2 כפול זה, זה 10, אז היינו מצפים שכאן יהיה 10, 10, 10, 10 ו-10, נכון. ובדרך כלל כאן אנחנו בודקים תמיד התפלגות אחידה, כי כל התפלגות אחרת אנחנו מייצרים מהתפלגות אחידה. אם יש לנו אחידה, אנחנו יודעים לעשות הכל. אז בואו נבדוק. קודם כל סטטיסטי מבחן. אז קיבלנו 12 מינוס 10 בליבוע. במספר שני היה 5 מינוס 10 בליבוע. מספר הבא 19 מינוס 10 בליבוע, תח, תח, תח. וכל זה חלקי 10, כי בכל מקום יש 10. 10 הוא מכנה משותף. אוקיי, קיבלנו t שווה 12 ו-8. עכשיו אנחנו יודעים שסטטיסטי מתפלג. כמו פסי בריבועים, 4 דרגות חופש, אז צריך לחפש בפנים, בטבלה, את המספר הזה. אוקיי, כאן אני אגדיל קצת. אז זאת טבלה, זה 4 דרגות חופש. אתם רואים שהמספר הזה נמצא בין זה לזה, נכון? כלומר, p-value הוא קטן מ-0.05 וגדול מ-0.01, איפשהו ביניהם. אז אנחנו תוכים. ברמת ביטחון 0.05 אנחנו בודקים. אם למישהו יש מחשבון, הוא מכניס את זה במחשבון ומקבל 0.01222. זה תלוי איזה מחשב, אבל יש מחשבון שאת נותנת לו מספר ונותן לך את זה. תשמע, נגיד, זה תלוי איפה את מחשבת. למשל, בפייתון זה מאוד פשוט. במוח נראה, תסתכלי, במוח למשל כאן זה יהיה מספיק כדי לענות, נכון? כי 12.8 הוא קטן מ-0.05, אז את אומרת דוחים, את לא צריכה מספר כדי להגיד, את אומרת מספר נמצא ביניהם דוחים, או שיכול להיות, סתם אני אומר, כן, אני אתן לכם טבלה יותר מפורטת, כי יש טבלה יותר מפורטת, מקסימום, אם עדיין זה לא ברור, את יכולה לקרוא לי במבחן ולשון, בסדר? במחשבון, בוא נגיד כך, במחשבון פשוט אין כזאת טבלה. אין כזה דבר. במחשבון מתקדם יש הרבה דברים. הנה שמתי לכם חישוב בוולפרם אלפא, גם בוולפרם אלפא אפשר לעשות חישוב. לא כזה סופר נוח, אבל ברמת עיקרון גם בוולפרם אלפא זה די לחשב. ובפייתון
בטח גם יש ב-R, בפייתון זה בכלל שורה אחת, תסתכלו, אנחנו מביאים את השיס בריבוע, נותנים לה את התצפיות, והוא בודק את זה שזה אוניפורמי, הוא נותן לה. בסדר, חברים? אוקיי. אם K מאוד מאוד גדול, עוד פעם, זה אתם בוחרים... בחירת המגדל זה אוניפורמי. אם רוצים אחר, משהו צריך להסתכל. אם K מאוד גדול, אבל K אתם בוחרים, אתם יכולים לחלק ליותר קטעים, לפחות קטעים. אבל אם נגיד אתם חייבים ש-K יהיה מאוד מאוד גדול, אז אפשר להשתמש כבר בקירוף נורמלי. בסדר. זה במקרה בדיד, במקרה רציף משהו מאוד דומה, רק שתצפיות רציפות, אנחנו צריכים לייחד אותן לקבוצות, כמו לבנות אינסטגרם. אנחנו לבד צריכים לשים עכשיו חלוקה לקטעים, לחלק בכל קטע כמה אנחנו מצפים שיהיו תצפיות, להחסיר כמה קיבלנו, לעשות בריבוע, לחלק במה שצריך לחלק, וזה לסכם, וזה ייתן לנו סטטיסטיקה. אותו רעיון. בסדר? בואו נדגים את זה עכשיו. שוב פעם נתונים לנו תצפיות, אנחנו נגיד רוצים לבדוק שהם באים להתפלגות אוניפורמי, אבל לא קיימים אוניפורמי, אפשר להתפלגות כלשהי. פשוט בתחום שלנו, בסימולציות, ההתפלגות החשובה זה אוניפורמי, כי אז ממנו דוגמים מייצרים תצפיות אחרות. אז אנחנו נחלק את התחום לקטעים, לצורך הדוגמה כאן אנחנו נחלק אותו ל-K קטעים, מ-0 עד H, מ-H עד 2H, מ-2 מ-H עד 3, עד 1, ובממוצע בכל, אם זה אוניפורמי, אז בכל קטע צריך להיות בממוצע כמה תצפיות N חלקי K. בסך הכל יש לנו K קטעים, אז אם זה אוניפורמי, בכל קטע אמור להיות אותה כמות תצפיות, כן, באותו אורך, נכון? כל קטע באותו אורך. אז בממוצע, זו תוחלת, מספר תצפיות בכל קטע, זה מוצפה, נכון? זה כמה אנחנו מצפים, N חלקי K. אז צריך רק לספור כמה איברים יש בכל קטע, ולהחסיר ולעשות בריבוע. אז זה בדיוק אותו סטטיסטי שהיה לנו קודם. כמה איברים קיבלנו בכל קטע? סך הכל יש לנו K קטעים, מינוס תוחלת מספר איברים בכל קטע, זה N חלקי K, תשימו לב, N חלקי K זה באוניפורמי, אם זה היה התפלגות אחרת, צריך לחשב את תוחלת בכל קטע, תחת בכל התפלגות, תחת כל התפלגות, אבל באוניפורמי זה N חלקי K, בריבוע, זה כמה תצפיות אנחנו מצפים בכל קטע תוחלת, וזה סכימה, זה הסטטיסטי, שוב פעם תחת הנחות די פשוטות, שברוב המקרים הם כן מתקיימים, זה מתפלג כי בריבוע עם K מינוס 1 על כל חודש. הנה יש פה דוגמה מהירה. כאן יש לנו כבר 1,000 תצפיות, חילקו את הקטע ל-10 אזורים, כל אזור באותו ערך עשירית, נכון? מ-0 עד עשירית, מ-10 עד 2 עשיריות וכך הלאה, וספרו כמה תצפיות יש בכל קטע. בממוצע כמה צריכים להיות, תשימו לב, זה קל. יש לנו 1,000 תצפיות ויש לנו 10 קטעים וזה אוניפורמי וכל קטע באותו אורך אז זה אמור להיות עשירית אז אנחנו מצפים שבכל קטע יהיה 100 זה מה שקיבלנו אז עושים חיסור בריבוע ומחברים וצריך לחלק את זה ב-100 אוקיי אז מקבלים סטטיסטי 6.76 ואז אם אתם הולכים בטבלה או במחשבון הסתברו שכי בריבוע עם, לא 4, עם 9 דרגות חופש, זה 9, זה אמור, גדול מ-6.7 הוא שווה ל-0.62. וזה גדול מ-0.05, אנחנו לא דוחים, אין לנו מספיק כדי לדחות, ותשימו לב, גם בעיניים זה נראה מאוד קרוב לאוניפורמי, נכון? עוד פעם, בעיניים זה קשה להגיד, אבל אתם רואים, זה די קרוב. אז כאן אנחנו לא דוחים. אוקיי, אז באופן כללי, אם זה לא אוניפורמי, אם זה התפלגות כלשהי, התפלגות כלשהי יכולה ללכת ממינוס אינסוף עד אינסוף, נכון? רציף, עדיין רציף, כן, זה כבר רציף. אז אם יש לנו התפלגות כלשהי ממינוס אינסוף עד אינסוף, מה אנחנו עושים? אתם צריכים להגדיר חלוקה לקטעים, אנחנו עושים דיסקריטיזציה, מחלקים את קטע קרן ממינוס אינסוף עד אינסוף לקטעים, לקטעים זרים, שמכסים את כל הקטע,
סופרים כמה תצפיות נפלו בכל קטע, וקטע הכי שמאלי הוא ממינוס אינסוף עד איזשהו ערך, וקטע הכי ימני מאיזשהו ערך עד אינסוף, ואז סופרים כמה תצפיות נפלו בכל קטע, מחשבים תוחלת מספר תצפיות בכל קטע, זה כבר לא פשוט, זה חישוב מתמטי, צריך לעשות אינטגרל על הקטע, ולחשב תוחלת כמה תצפיות יהיו בכל הקטע, ואז מחשבים סטטיסטי של הטסט, ואז הוא מתבלג חי בריבוע עם קיימינס אחת דרגות חופש, ואז בודקים אותו. בסדר? אוקיי, זה לגבי טסט חי בריבוע. ויש לנו עוד טסט אחד וכמה טסטים ויזואליים וזהו. אז קלמגורוב סמירנוב טסט. לדאטה רציף. מוכנים? אוקיי. למדתם את זה גם בקורסים אחרים? בהסקה? רק בשיטות, לא, בהסקה לא ראיתם את זה. זה טסט גם כן מקובל. הטסט הזה הוא מתבסס על פונקציית התפלגות עם פי. יש פונקציית התפלגות F גדולה, נכון? מתמטית. אבל יש גם פונקציה אמפירית. אז פונקציה התפלגות אמפירית. אז יש לנו פונקציה התפלגות אמפירית, מה הכוונה אמפירית? מה שקיבלנו על תצפיות. אז נתון לנו מדגם, x1 עד x0. אז בהינתן מדגם, אנחנו יכולים להגדיר פונקציה התפלגות אמפירית בצורה מוזרה, ככה, fn בנקודה x שווה, זה ממוצע, 1 חלקי n, ואז אנחנו בודקים כמה תצפיות קטנים מ-X. מה שכתוב כאן, פשוט לספור כמה תצפיות קטנים מערך X, ולחלק את זה במספר התצפיות. בקיצור, מה שכתוב כאן, לראות כמה תצפיות קטנות מ-X, לחלק בהן. אין זה מספר התצפיות. לזה קוראים פונקציית התפלגות אמפירית. עכשיו יש לנו דוגמה. למה ככה? כי מסתבר שפונקציה הזאת, המוזרה הזאת, זה אינדיקטור, אינדיקטור אתם מכירים, נכון? מסתבר שפונקציה הזאת, כאשר n גדול מאוד, היא שואפת לפונקציה התפלגות אמיתית. אז זה כאילו מישהו שאמור לבטא אותה בעזרת מדגם. כי אין לנו כל האוכלוסייה, נכון? בהרבה מקרים אנחנו לא יודעים פונקציה התפלגות. אז תחת תנאים מסוימים, כאשר n מספיק גדול, הביטוי המוזר הזה שואף לפונקציה התפלגות אמיתית. אז בעצם זה מישהו שהוא טוב, מישהו שעוזר לנו להבין התפלגות אמיתית, שברוב המקרים אנחנו לא יודעים אותה. אוקיי, אז בואו נעשה דוגמה, קודם כל, אז בקיצור זה הגדרה טובה, זה לא הגדרה סתם. אוקיי, אז בואו נסתכל דוגמה, בדוגמה. פונקציה התפלגות אמפירית זאת פונקציה מדרגה. אז הנה דאטה שלנו, בואו נצייר אותו. אז יש לנו ארבע תצפיות. 2, 1, 3, 2. מתפלגת גם בינורית, נכון? כן, בינורית. תשימו לי, אם זה רציף, אז זה בדית, אני יכול להגיד לכם. אז ברציף אנחנו כמעט אף פעם לא נראה אותה או ערך. אז זה אפשר להגיד שזה בדית, אבל זה לא משנה. אוקיי, אז איך אנחנו בונים פונקציית התפלגות אמפירית? מאוד פשוט, בוא ניקח נקודה. אז צריך לראות כמה נקודות קטנים מערך הזה, חלקי סך הכל הנקודות. אז בוא ניקח מינוס אחד. תגידו לי כמה נקודות קטנים ממינוס אחד? אפס, חלקי סך הכל נקודות ארבע, אז אפס. אז כאן יש אפס. אז כל מקום עד אחת יש אפס. כי אין נקודות קטנות מאחד. עכשיו באחד. כמה נקודות קטנות שוות, מאחד? אחת, חלקי סך הכל הנקודות, ארבע, עשרה רבע. אז בנקודה אחת פונקציה אמפירית היא רבע. בואו ניקח נקודה אחת וחצי, כאן. כמה נקודות בין כל התצפיות קטנות שוות מאחד וחצי? אחת, חלקי ארבע, רבע, אז גם כאן זה רבע. בואו ניקח נקודה שתיים. כמה נקודות בין התצפיות קטנות שוות משתיים, קטנות שוות? שלוש, חלקי ארבע, שלוש רביעי, אז זה וזה גם. ועכשיו ניקח מישהו כאן, ארבע. כמה נקודות בין כל התצפיות קטנות שוות מארבע? כולם, חלקי ארבע, אחת. זאת פונקציית התפלגות אמפירית, זאת תמיד פונקציה מטריקה. מה שמעניין, ככל שאתם תיקחו יותר ויותר תצפיות, זה משפט, הפונקציה התפלגות האמפירית תשאף לפונקציה התפלגות האמיתית. זה מופיע אצלנו בשקפים, אתם תראו את זה. אני רוצה לראות, יש לנו כזה ציור. איפה X4? איפה, מה אמרת? X4, מה?
x4, 1, זה כאן. על זה, x4, x4 זה 2. על איזה x4 אתה שואל? זה? כן. נו, 2. אתה שואל על איזשהו ערך בגרף, או x4 הוא פשוט 2. כמו x1. מה מפריע? תגיד מה אתה חושב. למה חילקנו ב-4? כי סך הכל, תסתכל, מה מחלקים? מחלקים ב-N, N זה מספר תצפיות. אז יש לנו 4 תצפיות. 1, 2, 3, 4. בסדר, הסתדר? כן. כן, אוקיי, בסדר. אז חברים, תסתכלו, אני אצייר אולי כאן, ככל שניקח יותר, זה נגיד פונקציה אמפירית, ככל שניקח יותר ויותר תצפיות, הפונקציה המדרגה הזו תשאף יותר ויותר באיזשהו מובן לפונקציה התפלגות אמיתית. אוקיי, וזה חשוב. אז בואו נדבר על התכונות של הפונקציית התפלגות אמפירית. בסופו של דבר, בגלל התכונות הטובות שלה, משתמשים בה במבחן קולמגורוב-סמיר. אוקיי, אז עשינו דוגמה, הגדרנו את הפונקציה. תכונות של פונקציית התפלגות. אם אתם תחשבו תוחלת שלה בנקודה x, זה פשוט fxx. כן, ל-fxx, נכון. ומה זה fxx? זה פונקציה התפלגות. אתם רואים? בתוחלת זה בדיוק זה. בממוצע זה בדיוק זה. אם אתם תחשבו שונות שלה, אז כמו שאתה אמרת, זה בינומי. השונות של בינומי, בירנולי, זה פי כפול 1 מינוס פי, וזה, כן, זה דומה. מה עוד? זה מה שחשוב, בזה אנחנו נשתמש. אז בעזרת משפט גבול המרכזי, אפשר להוכיח שכאשר n שואף לאינסוף, אז הפרש בין פונקציה התפלגות אמפירית ופונקציה התפלגות כפול שורש n, הוא לא שואף לאפס, הוא שואף לנורמלי, אבל עם תוחלת אפס. בשנות. כלומר, הוא מתכנס לזה באיזשהו מובן. אני אוכיח לכם רק תכונה ראשונה, בסדר? תכונה שנייה גם פשוטה. תבדקו בבית אם אתם רוצים, תכונה אחת היא פשוטה, תכונה שנייה שהיא פשוטה, תכונה שלישית פחות פשוטה, צריך להשתמש בסיוט. אז בואו ככה נעשה מהר תכונה אחת, הוכחה של תכונה אחת. מהי תוחלת של fxn? קודם כל צריך להציף הגדרה, נכון? מה זה fxn? זה 1 חלקי n, סכום על אינדיקטור שמשנה מקרי x, קיבל ערך קטן שווה מ-x קטן. ככה מוגדרת פונקציית הזאת, נכון? עכשיו אנחנו עושים מה שאתם מכירים. תוחלת של סכום למה שווה? לא תמיד, אבל כמעט תמיד אנחנו כאן מקבלים את זה. המקרים פתולוגיים אנחנו לא מתייחסים בקורס שלנו, אז זה שווה סכום התחלות. או, יש כאן תוחלת של אינדיקטור. מי זוכר למה שווה תוחלת של אינדיקטור? אינדיקטור שווה ל-1 בהסתברות פי, ל-0 בהסתברות 1 מינוס פי, תוחלת שווה 1 כפול פי פלוס 0 כפול 1 מינוס פי, תוחלת שווה ל-פי. אז תוחלת של אינדיקטור ש-x קטן שווה מ-x, זה פשוט הסתברות ש-x קטן שווה מ-x, זה התכונות של אינדיקטור, נכון. אבל זאת פונקציית התפלגות, זה פשוט פונקציית התפלגות. יש לנו כאן פונקציה התפלגות פלוס פונקציה התפלגות בנקודה x, פלוס פונקציה התפלגות בנקודה x, פלוס פונקציה התפלגות בנקודה x, n פעמים. אז יש לנו את החבר הזה n פעמים. וכן, n ו-n מצטמצם, זה יוצא, כאן חסר לך x. כאן x גדול וכאן x גדול. באופן דומה אפשר לחשב שונות. אוקיי, באופן דומה אתם יכולים לבד לחשב שונות, רק שבשונות אתם לא יכולים לבד, מיד להגיד ששונות של סכום שווה לסכום השונויות. מתי זה נכון? הם בלתי תלויים, אבל מדגם הוא בלתי תלוי, ככה מגדירים מדגם. איברים שווי התפלגות בלתי תלויים. אז בשונות זה מאוד פשוט לעשות, בסדר? שמתי לכם פה ויקיפדיה, מי שרוצה לקרוא. פונקציה התפלגות אמפירית, כאשר x שואף לאינסוף זה 1, כאשר x שואף למינוס אינסוף זה 0. הנה שמתי לכם פה ציון. אז ככל שיש לנו יותר ויותר תצפיות, היא מקרבת יותר ויותר טוב, באיזשהו מובן, כמובן היא מקרבת יותר ויותר טוב את הפונקציה האמיתית.
אז חברים, אם אנחנו, אם השערת אפס היא נכונה, אם השערת אפס היא אומרת שהתצפיות שלנו באים מהתפלגות F, היינו מצפים שפונקציה התפלגות אמפירית תהיה קרובה לפונקציה התפלגות, נכון? זה מבחן סמירנוב, לבדוק שזה קרוב לזה, בערך מוחלט כמובן, כי בלי ערך מוחלט זה יכול להיות גדול, קטן, פלוס, מינוס, אחת מבטלת את השני, זה לא ברור, אז אנחנו פשוט, המבחן הסמירנוב הוא פשוט אנחנו נבדוק שהפרש בכל הנקודות, בערך מוחלט, הוא קטן. אוקיי, אז עוד משפט שנובע כבר ממשפט החזק של המספרים הגדולים, שאומר ש-fnx, כאשר n שואף לאינסוף, שואף ל-fx כמעט בטוח. זה משהו מאוד, זה מאוד חזק, זה שאיפות מאוד חזקה. יש כל מיני סוגים של שאיפות, זה אתם לומדים רק בתור שני, בעיקר, אבל זאת שאיפות מאוד חזקה. זה משהו, גם קוראים לזה חזק, חוק החזק, נכון? אז הרעיון של המשפט הוא די פשוט. אם זה שואף לזה, אז בואו נבדוק שהפרש שלהם קטן. ותשימו לב, ההפרש אנחנו נבדוק רק בנקודות שיש קפיצות. כי בין הנקודות זה אותו דבר, אין פה מה לבדוק. בסדר, אז זה המבחן. ושוב, המבחן הוא צריך להגדיר סטטיסטי. הסטטיסטי, אנחנו נגדיר את זה הפרשים, אבל בין כל הפרשים אנחנו ניקח רק הפרש מקסימלי. ומסתבר שלסטטיסטי ששווה למקסימום של ערך מוחלט של הפרש, יש לו איזושהי התפלגות. התפלגות קולמגורוב סמירנוב. אוקיי. עדי זה כאילו ההפרש ביניהם? עכשיו תראה די, כן, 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 זה הפרש, זה מקסימום בערך מוחלט, כן, כן, עכשיו תראה די, כן. אבל, אוקיי, אז הנה רעיון של קולמגורוב סמירנוב, הוא כזה, אם ההתפלגות של התצפיות שלנו היא באמת F, אז FN יהיה קרוב ל-F, נכון? איכשהו קרוב, בגרשה. אז זה אלגוריתם, הנה סטטיסטי D, וכאן הסטטיסטי הזה קשה לקשף לו טבלה. אבל אפשר לקשב אותה עוד בעזרת סימולציה, או היום אפשר לקשב אותה כי יש מחשבים חזקים. ואני אגיד לכם, זה משהו שאנחנו לא ניכנס לשם, אם רוצים, חברים, אם רוצים לחשב התפלגות של סטטיסטי הזה, משתמשים בתהליך סטוכסטי תנועה בראון, שזה גם משהו מאוד מתוחכם. לשם אנחנו לא ניכנס כי בשבילנו יש טבלאות. אבל פעם זה היה משהו יותר קשה לחשוב. אוקיי, אז הנה סטטיסטי, תסתכלו איך אנחנו מגדירים אותו. אז סטטיסטי של המבחן, חברים, הוא תלוי במספר תצפיות שיש לנו, dn, ואנחנו מגדירים אותו באופן הזה, אבל זה מקסימום, סופרום זה מקסימום בשבילנו, אנחנו לוקחים את ההפרש של פונקציה התפלגות אמפירית ופונקציה התפלגות אמיתית, ולוקחים אותו בערך מוחלט, אנחנו רוצים הערך הכי גדול על כל ה-x. ועכשיו אנחנו קצת מפשטים את הביטוי, ואז יודעים איך לחשב סטטיסטי, אחרי שיודעים לחשב סטטיסטי, אנחנו יודעים לחשב p-value, כי יש לנו טבלה או מחשבון. בסדר? אוקיי. אז קודם כל, איך מחשבים סטטיסטי? אז אנחנו מסתכלים רק בנקודות שבהן יש קפיצות. אז לא מסתכלים על כל x במינוס אינסוף לאינסוף, כי השינוי קורה רק בין הנקודות הקפיצות, אנחנו מסתכלים רק בנקודות, יש לנו n נקודות, אז i בין 1 ל-n, ו-fn xi מינוס fxi. זה אמפירי וזה אמיתי. ועכשיו אם אנחנו נפטר מערך מוחלט, תסתכלו בציור, אנחנו מסתכלים רק בנקודות קפיצה. אז בעצם צריך להשוות את האמפירי, סליחה, האמיתית, עם נקודה זו ונקודה זו. אז אנחנו בודקים רק שתי הפרשים, הפרש הזה והפרש הזה. בכל נקודה יש לנו שתי הפרשים לבדוק, נכון? זה הכל. אז זה בדיוק מה שאנחנו כותבים במשחק. אז אנחנו לוקחים מקסימום בפנים בין שתי הפרשים, הפרש חיובי והפרש שלי, הפרש מעל והפרש מתחת. אז אחת מהם זה i חלקי n מינוס fxi, ושני מהם זה i מינוס 1 חלקי n, זה נקודה אחת מעל ומתחת. זאת נקודה מעל וזאת נקודה מתחת, מינוס אותה נקודה. ההפרש הכי גדול הוא זה שייתן לנו מקסימום. אז גם כאן יש מקסימום, בין כל המקסימום לוקחים מקסימום, עוד מעט תראו דוגמה, וזה סטטיסטי של הטסט. ואז מסתפשים בטבלה. ועוד פעם, זה נראה כזה קצת ארוך הרבה עבודה. כן, אם זה לעשות זה בניירת, פעם לפני 50 שנה זה ארוך. היום כמובן עושים זה במחשב, זה צ'יק צ'אק.
אותו רעיון כמו קודם, אם גן גדול, מערך קריטי נדחה את שאפס. אחרת לא נדחה את שאפס. אבל מה זה ערך קריטי? אוקיי, צריך לראות. אוקיי, אז קודם כל, מה ההתפלגות של הסטטיסטיה הזו? היא מתוחכמת, היא מסורבלת. אז אפשר להעריך p-value או בעזרת סימולציה, פשוט לזמלץ תצפיות, ולראות בכמה מקרים מהם מקסימום היה גדול מערך מסוים. אבל זה הרבה עבודה, נכון? צריך לקחת ערך מסוים, לעשות הרבה סימולציות, ערך אחר, הרבה סימולציות, ערך הרבה, אחר, הרבה סימולציות, אבל בסדר, אפשר להריץ את זה פעם אחת לחיים, לחודש, ולעשות, לחשב כל הטבלה בעזרת סימולציות. זה אפשרי, שמתי לכם אלגוריתם כזה, והיום יש דרכים מתמטיים מתוחכמות, מתמטיות מתוחכמות, לקבל, לחשב p-value, טבלה של p-value, בעזרת קירוב של החבר הזה לתנוע בראון. זה אנחנו לא נעשה, אנחנו רק נשתמש. הסטטיסטיה הזו הוא מתוחכם, אנחנו, בסדר, אין לו פונקציה פשוטה כמו לנורמלי, כמו ל-T. בסדר? אז אפשר לחשב p-value בדרכים שונות, גם בעזרת סימולציה, גם בעזרת תנועה בראונית, אנחנו רק נשתמש בזה. בשבילנו יש טבלה בזה, בסדר? אבל זה מעניין איך לבנות אותה, זה מעניין. אז כאן כתבתי לכם איך לעשות סימולציה, זה עכשיו פחות חשוב. אבל אפשר בעזרת סימולציה לעשות את זה. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם רק מבחן איך משתמשים בו, בסדר? השלבי של מבחן קולמוגורוב-סמירנוב, איך משתמשים בו? בצורה ידנית כמובן, במחשב לא צריך, במחשב קוראים לפונקציה בזה. אז אנחנו נמיין תצפיות. קודם כל, אתם רואים כאן שיש פה סיבוכיות. באופן כללי, עוד פעם, אם זה 5-10 דוגמאות, אנחנו עושים את זה צ'יק-צ'אק, אבל מבחינת מחשב, למיין N ערכים עולה N לוגן. כלומר, זה יכול להיות יקר. אם יש לנו מיליארד תצפיות, למיין מיליארד זה N לוגריתם מ-N. כמה זה לוגריתם של מיליארד? 30? 30 מיליארד פעולות. בעת. ואז אנחנו נחשבים סטטיסטית. איך מחשבים אותו? בשלבים. נחשב שתי פרמטרים, D פלוס ו-D מינוס. מה זה D פלוס? זה הערך הזה שהיה בנוסחה. מה זה D מינוס? זה הערך שני שהיה בנוסחה. ומכל אלו נבחר הכי גדול, כי אנחנו רוצים ההפרש המקסימלי. אז נחשב את זה, נחשב את זה, וזה יהיה לנו מקסימום. כאן יש סך הכל עבודה N. יש פה N שלבים על כל I בין 1 ל-N. אז יש לנו N לוג N עבודה שם, או של N עבודה שם, זה עדיין N לוג N, נכון? כי זה הדומיננטי. ואז פשוט הולכים לטבלה p-value של ההתפלגות הזאת, כמו קוראים סמירנוב, ובודקים דוחים או לא דוחים. נגיד, כן, כן, p-value אמור להיות נתון בשאלה, כן, כן, כמובן. ואז חישוב p-value, איך מחשבים p-value? אנחנו, אתם, בעזרת טבלה, ברמת עיקרון אפשר לחשב אותו בעזרת סימולציה, או בעזרת תוכנה, כן, או תנועה בראונית, בחיים אמיתיים תוכנה, אתם פשוט תריצו קוד, הוא יגיד לכם. במבחן, טבלה. למי שרוצה אתגרים, הוא יכול לעשות סימולציה. יש הרבה דרכים. אבל אם זה נגיד במבחן, זה טבלה. ותרגיל בית תוכנה. אלה כן אומרים אחרים. בסדר, אז בואו נעשה תרגיל. אז הנה שמתי לכם פה טבלה, אתם רואים. יש כאן גם p-value וגם יש n, כמובן n זה מוגבל עד 50. אם זה משהו באמצע, תשתמשו בטבלה, בתכנס. הנה, תרגיל. מוכנים לתרגיל? כן. אז בואו נעשה מבחן קולמוגורוב-סמירנוב על סדרה הבאה. אנחנו רוצים לבדוק האם התצפיות השערה, האם התצפיות האלו באות מהתפלגות אחידה בקטע 0. או לא באות מהתפלגות 0. אוניפורמית. השלב ראשון, חברים, למיין, נכון? כאן זה קל, זה 5 תצפיות. אז הנה אנחנו ממיינים אותם. הכי קטן, הבא, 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 הכי קטן. עכשיו צריך לחשב D פלוס ו-D מינוס. איך לפי נוסחה? אז קודם כל נחשב I חלקי N. אז I חלקי N זה מספר תצפית חלקי מספר כמות התצפיות. אז כאן יש לנו תצפית 1 חלקי 5 תצפיות, זה 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, 0.1. זאת פונקציה מדרגה. זה פונקציה התפלגות אמפירית, היא פונקציה מדרגה, נכון? עכשיו אנחנו בשתי שורות מחשבים כאן
אני ארשום לכם, D פלוס ו-D מינוס. כאן זה D פלוס, וכאן זה D מינוס. ומכל הערכים שיש לנו, ניקח הכי גדול. ועליו נחשב פי ואליו. בסדר חברים? אז בואו נעשה, בואו ביחד נראה שאנחנו מבינים מה הולך כאן. כאן חברים, I חלקי N, F2, מ-XI, מ-0.05. אז הפרש ביניהם 0.15. וככה ממשיכים, 0.4 מינוס 0.14, 0.26. זה מינוס זה, 0.16. זה מינוס זה, זה בכלל יציר שלי, זה המון הצד תמיד שלי, אז זה זורקים. 1 מינוס 0.07. זה מה שיצא, בסופו של דבר מכל אלו מה שמעניין לנו ערך מקסימלי. מה כאן? כאן זה הפוך XI מינוס הקודם, מי שכתוב בעמודה קודמת. אז כאן יש לנו זה מינוס קודם, אבל אין פה עמודה קודמת, אז נשאיר אותו. כאן יש לנו 0.14 מינוס קודם, אז זה 0.6 אבל זה שלילי, מינוס 0.6 שלילי אנחנו מתקדמים. 0.44 מינוס 0.4 זה 0.04 0.81 מינוס 0.6, 0.21, 0.93 מינוס 0.8, 0.13. ומכל העסק הזה לוקחים את המקסימום, זה סטטיסטי. זה סטטיסטי, 0.26. כן, כן, הכי גדול, נכון. אז מקסימום 0.26. אז עכשיו יש לנו... כמה יש? 5 תצפיות ו-0.26, אנחנו מסתכלים איזה p-value מוצאים. בואו נראה, 0.26 ו-5 תצפיות. 5 תצפיות, לא, אין פה. בסדר, זה צריך המשך של הטבלה, בסדר? אז כאן אנחנו מסתכלים, טק טק טק, ואנחנו מקבלים כאן ש-p-value 56. יכול להיות, או אולי 0.056, אולי חשב פה 0, אני אבדוק. בואו נברוק שוב, 5. עוד פעם, 0.56. כן, זה גדל, 0.56. רגע, p-value זה חיב הריבוע עם k מינוס 1. לא, לא, זה לא, זה קולמגורוב סמירנוב, זה לא כאן. כאן זה טבלה של קולמגורוב סמירנוב. כן, כן. לא, אבל מסתכלים פה כאילו עם ה... נגיד במקרה הזה מסתכלים עם 4 ו... לא, 5, יש לנו 5 תצפיות. ומחפשים ערך שלנו. לא, מחפשים ערך שלנו. והוא נותן לנו p-value, כמו שם. אבל אין פה, אתם רואים, זה נכתב. כאילו מחפשים את ה-d? נכון, נכון, 0.26, נכון. אז כאן, לפי מה שכתוב לי, יצא לנו 0.56. זה גדול ב-0.5, לא דוחים. לא דוחים. לא נדחה את זה. אבל איך זה יוצא 0.56 ומחפשים את הערך שלנו? לא, איפה הוא נמצא? את לא מוצא, נו. בין מה למה הוא נמצא? לא. מה ה-p-value שלו? כמו גם בקולמגורוב סמירנוב. את מוצאה אותו כאן, הוא נמצא, הוא נותן לך p-value. בסדר? כאן פשוט הטבלה היא לא הולכת לעניין שהיא צריכה ללכת. ושוב פעם, תשימו לב חברים, במחשב זה מאוד פשוט. קולמגורוב סמירנוב טסט, נותנים מספרים, אומרים שבודקים אוניפורמי, הוא בודק לנו. אומרים, תסתכלו רק לכאן בבקשה, קולמגורוב סמירנוב טסט, נתונים, התפלגות אוניפורמי, הוא מחזיר לכם תשובה. מאוד מהר. אני מניח ב-R זה משהו דומה מאוד. בסדר? אתם תגידו לי. בואו נעשה עוד דוגמה. אחת זה ריס ונסיים. בסדר חברים? תרגיל 2. חברים, תסתכלו תרגיל 2. כן, כן. כן. אבל אין את הערך הזה בטבלה. אין פה עוד המשך, אתה רואה צריך פה עוד המשך. לפי מה שכתוב כאן איפשהו ב-0.5, אנחנו נראה את זה בערך, כן? 0.26. בסדר?
אוקיי, תודה על השאלות. אופס, לא רוצים. אוקיי. ועוד פעם חברים, בבית אתם רוצים לבדוק, בכלל אתם רוצים לבדוק שאתם הבנתם את זה. קחו 5 מספרים, 6 מספרים, תעשו במחברת, תריצו את זה בפייתון או ב-R, ותראו שקיבלתם כמעט אותה תשובה. קיבלתם, כנראה שהבנתם. קיבלתם משהו שונה, כנראה שלא הבנתם, צריך לחפש טעות. בסדר, תעשו 2 דוגמאות כדי לדעת שאתם מבינים. תרגיל 2 מאוד דומה, נעשה אותו מהר, בסדר? הנה עוד פעם, יש לנו 5 תצפיות, אנחנו ממיינים אותם, זה ההפרשים בציור, אנחנו מחשבים אותם שוב פעם בעזרת טבלה, אנחנו מניחים שזה, שוב פעם שזה אוניפורמי, מחשבים הפרשים, כאן תסתכלו מה כאן מקסימום בין הפרשים, 16. הוא 0.16, אפילו פעמיים קיבלנו אותו, 0.16. אז הולכים לטבלה ומקבלים שזה... זה פיוואליו 0.563, זה גדול מ-0.05, גם כאן אנחנו לא דוחים בזה. תשימו לב, זה 100 תצפיות, אם יש לכם 100 תצפיות, קשה להגיד שזה אוניפורמי או לא אוניפורמי, נכון? אם יש לנו רק תצפית אחת, זה קשה לדחות, גם 2, יכול להיות מכל התפלגות בעצם, אז כאן, גם כאן לא דוחים. צריך לקחת יותר תצפיות, אם אתם רוצים לדחות וזה לא אוניפורמי, כדאי לקחת יותר תצפיות. זה די הגיוני שלא דוחים. יש פה, כן. שאלה? בואו נדבר רק על מספרים ספקטרליים, זה משהו ויזואלי וניסיוני. אני אגזור על זה פעם הבאה, כי אני יודע שאתם עייפים, אבל ככה שיהיה לכם כבר, תדעו על מה אנחנו מדברים. בסדר. אז מבחנים ספקטרליים זה מבחנים ויזואליים. אנחנו רוצים לראות, להבין כמה דאטה שלנו בלתי תלויות. אז כמה תצפיות שלנו בלתי תלויות. אז מבחן ספקטרלי עוזר לזהות קורלציות בין תצפיות. כמו שאמרנו, זה מבחן ויזואלי. מאפשר לצייר במרחב, אוקיי, מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו מציירים את הדאטה שלנו, אפשר לעשות ציור דו-מימדי, למשל xn תלוי xn פלוס 1, אפשר לעשות ציור תלת-מימדי, xn, xn פלוס 1 וxn פלוס 2, אם זה אקראי לגמרי, אנחנו אמורים לראות הרבה נקודות בכל מקום, כלומר, אנחנו לא אמורים לראות שום פאטרן, שום תבנית, אבל אם אנחנו רואים איזושהי תבנית, קווים, גלים, פרבות, לא יודע מה, כנראה זה לא אקראי. אז אם רואים תבנית, זה לא אקראי, אם לא רואים תבנית, זה לא אומר שזה מושלם, אבל לפחות זה טוב. כלומר, עדיין לא מוכיח שזה מושלם. אז הנה סתם דוגמה, לא משנה, לקחתי כאן, אתם זוכרים, למדנו דרך לייצר משתנים מקרים, כמו בעזרת פונקציית שארית חלוקה, בתקשור ראשון או שני. לוקחים מספר, כופלים אותו בסיד, ולוקחים שארית חלוקה. אמרתי לכם, זה לא מושלם. זה סתם דרך פשוטה, ישנה, לייצר מספרים אקראיים. אז הנה כאן אני, אנחנו מייצרים אותם, ואני מייצג כאן 2 מהם, ואתם רואים, זה לא אקראי. כי ממש אתם רואים, זה נרצה לקווים. אז זה אומר שה-A הזה ו-M הזה בדרך הזו לא מתאימים. בטוח שיש פה טעות. כלומר, כאן צריך לשפר, או לקחת דרך אחרת, אולי לקחת A אחרת. אולי לקחת M אחר, אבל ככה זה בטוח שזה לא טוב, כי זה לא אמור לראות כאן. אז כמובן צריך לעשות כאלו טסטים, כי אמרתי, סיפרתי כאן בשיעור 2, שחברת IBM השתמשה במשהו, והם לא ראו שיש תלות. למה? כי התלות הייתה קורית לא בשתי איברים עוקבים, אלא ב5 איברים עוקבים, או 3, והם לא שמו לב שיש תלות. עשינו למשל מבחן אחר, שזה, בואו נסתכל מה לקחנו כאן, כאן לקחתי פחות נקודות, אחת הבעיות, נכון, יפה, כן, איפה אתה רואה? נכון, אז אם לקחנו רנדום אמיתי, אתם רואים איך הוא נראה? אנחנו לא יודעים שזה ממש בלתי תלוי, אפשר למציור תמיד לדעת, אבל לפחות אין שום חוקיות קלה של אפשר לראות, נכון. כאן זה רנדום, תודה. קודם הדפוסים היו בגלל גודל המחזור. וגם זה אלגוריתם לא מושלם. גם גודל מחזור וגם אלגוריתם לא מושלם. כן, זה יותר מדי פשוט. מה אתה אומר? מודולים. כן, כן, זה מודולים, אבל עם מספרים לא שלמים, משהו כזה. זה מודולים, כן. אז גם כאן, מה שאתם רואים כאן,
אפשר לייצר את התצפיות עם מפרשים, למשל לצייר כאן תצפית, וכאן כל תצפית עם צד הבא, או אפשר לצייר תצפית, וכל תצפית בשתי צדים, או שלושה צדים, וככה אם אנחנו מייצרים את התצפיות עם מפרש שונה, עוד פעם, אם זה בלתי תלוי, אנחנו לא אמורים לראות שום פאטרן. אם באיזשהו צד, אם באיזשהו הפרש, למשל אתם רואים, יש כאן SI, ויש כאן SI פלוס 2, כאן SI ו-SI פלוס 1, לא ראינו פאטרן. אבל כאשר עשינו שתי צדים, אתם רואים, יש פה פאטרן חזק, זה אומר שזה לא אקראי. כמובן, אתם לא יכולים לבדוק כל הצדים, נכון? כי ברמת עיקרון צריך לעשות SI, SI פלוס 2, SI פלוס 3, אבל... יכול להיות מספר ראשוני גבוה, אבל... נכון, נכון, אבל לפחות כמה כדאי לבדוק. כי IBM פספס שזה היה פאטרן בעוד שלושה או חמישה צדים, משהו כזה, כן. אבל בכל מקרה, אם אתם הייתם, זאת הייתה העבודה שלכם, לייצר קוד למספרים אקראיים, אז כדאי לעשות יותר בדיקות מבדיקה אחת. כי בדיקה אחת נראה די אקראי, למרות שיש פה, אתם רואים, יש פה קטעים, אבל בסדר, זה נראה אקראי, ואם הייתם בודקים SI ו-SI פלוס 2, כבר מיד הייתם רואים שיש פאטרן. בסדר, אז זה נדבר כבר פעם הבאה, יש גם, יש גם טסטים יותר מתקדמים, ואם אתם הסתכלתם ברשימת נושאים, אומרים, יש שם שתי או שלוש נושאים, לספר לנו על המבחנים נוספים לבדיקת אקראיות. זה בסוף, אז מישהו בחר אולי, הוא יבחר, יש שם טסטים שבודקים את המספרים, האקראיות של המספרים. בסדר? אז זהו, תודה רבה לכולכם, היום אנחנו נסיים כאן, אני אחזור על זה פעם הבאה, בסדר? תודה רבה. תודה חברים. תודה רבה. אין שאלה? חברים, שאלה? לא? לא, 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 אמרתי תודה. תודה, תודה, חברים, תודה.